שלום לכולם, שמי חנדה גרסיה, אני מורה לבצק סוכר. והיום אני אלמד אתכם לעשות את החמודה הזאת. אתם רואים? וכמובן שכולם יודעים מי זאת, זאת הלו קיטי. אז אני הכנתי כמה דברים מראש. אחד שזה הבצק סוכר האדום. אפשר לצבוע אותו, אפשר לקנות, אפשר לצבוע בצבעים אחרים. אני בחרתי היום אדום. בצק סוכר לבן. יש לי שיפוט שכבר חתכתי, סכין, או אבקת סוכר או קורנפלור, מה שיש לכם בבית, תשתמשו. יש לי כלי שעושה חיוך שהוא מאוד מאוד נחוץ ומאוד רצוי לקנות אותו, וטוש שחור שהוא אחיד, זה מצבע מאכל. כרגע אני משתמשת לא בטוש שהוא צבע מאכל, אני רק רוצה להדגים לכם, אבל אל תשתמשו בצבע שהוא לא אחיד. אז ככה, אנחנו מתחילות כמה שלבים, אתם תראו צ'יק צ'אק, סיימנו אותה. אז הדבר הראשון שאנחנו עושות, אנחנו מתחילות ללוש את הבצק סוכר. אחרי שלשתי אותה כמו שצריך, אני מניחה אותו על השולחן, ועם הכף יד, עם החלק הזה, לא משתמשת בכל הכף יד, אלא רק בחלק הזה, מתחילה ללוש אותו. שער כף יד תופסת את הבצק סוכר שלא יברח לי. סיימתי ללוש אותו, הפכתי את הבצק סוכר לקונוס. אני חותכת, מגלגלת אותו קצת בשביל שיראה כמו שצריך. ועוברת לשלב השני. בשלב השני אני פשוט צובדת מלמטה בצורה כזאת, פותחת את הבצק סוכר. מי שיותר נוח לה, אז היא יכולה להשתמש בקורנפלור, אם זה דביק לה באצבעות. מי שלא, אז לא. או באבקת סוכר, כמו שאמרתי, זה לא משנה. למרות שיש העדפה. אבל זה עושה את אותו העבודה. סיימתי. אני משתמשת באצבע, מכניסה מלמטה, ושתי האצבעות האלה פשוט מורידה את הבצק סוכר. עוד הפעם פותחת, עוד חלק, מכניסה את האצבע, שוב פעם, עד שאני מסיימת. את כל המעגל. אני שמה אותו על השולחן ומתחילה לעבור על כל הטיפולים שעשיתי. זאת מאוד בדרך כלל שאני עושה בסדנאות, בכמה שלבים מסיימים אותה, ובדרך כלל בהצלחה. ועכשיו אני עוברת לשלב של הרגליים. לש את הבצק סוכר, מגלגלת, הופכת את זה לנחש,
חותכת. את הרגליים אפשר קצת לקפל בקצוות, צורה כזאת, רק להרים קצת. ולשים מתחת. נכין עוד הפעם את הבצק סוכר לעוד שלב, שזה הידיים. אני אהפוך את הידיים, סליחה, את הבצק סוכר לנחש. אמדוד, אצבוט קצת בהתחלה, מתאים, נכין את השנייה, את היד השנייה, השתמש בטיפת מים, אוי, נפלה לנו מעט. עוד שלב סיימנו. כרגע אני אשתמש בשיפוד. צריך לדאוג שהשיפוד לא יצא מהראש. ואני אכין את הראש. את הראש מכינים בתור עיגול, נשים, מגלגלים בצורה כזאת, חשוב מאוד ללוש את הבצק סוכר של הראש טוב טוב ולגלגל טוב טוב בשביל שלא יהיה קמטים ולא סימנים, הוא חייב להיות חלק. ומה שאני אעשה עכשיו, אני פשוט ארים מצד אחד אוזן, מצד שני גם אוזן, וכרגע הוא נראה כמו דוב, אז אני רוצה להפוך אותו לחתול. נהפוך אותו לשפיצי, קצת אסדר אותו. סיימנו עוד שלב. השלב הבא זה הסרט. לקחת בצק סוכר, מגלגלת,
הופכת לבצק סוכר בצורה מלבנית. עם הכלי, תכף אני אראה לכם, עושה סימנים באמצע ומדביקה אותו עם מעט מים. על אחת האוזניים, איזה זה שתרצו. שלב הבא זה העיניים. את העיניים אפשר לצייר בצורה כזאת, כמו עיגולים. אפשר לצייר בצורה אחרת, כמו פסים. נוציא את הראש של הערות. אני אעשה חיוך עם הכלי. אוסיף שפם. והדבר האחרון, אני אוסיף את האף. יש לי פה צבע צהוב, שאני כרגע אצבע את הבצק סוכר. ברגע שצובעים את הבצק סוכר, הבצק סוכר נהיה דביק. אז לא צריך להוסיף מים אפילו. פשוט נדבק. נעשה אף קטן. נהפוך אותו קצת לאליפסה. אני מקווה שהיא סימטרית כי אני עושה את זה הפוך.
וסיימנו. אז זאת הדמות שיצא לי. כמובן שאני אדביק את הרגליים, שאני שמה אותה על הקאפקייק או על העוגה. אז תודה שהייתם איתי, ואני מקווה מאוד שנהנתם, ונתראה בסרטונים הבאים שלי. ואם אהבתם אז תעשו לי לייק.